שלום לכם, שמי רוני מחברת רוגב מחשבים. אני רוצה להציג בפניכם את מערכת ההצבעה האלקטרונית שלנו שנקראת EasyClick. EasyClick משמשת חברות, מוסדות חינוך, מכללות, מוסדות להשכלה גבוהה, והפכה להיות פופולרית במיוחד באירועים וכנסים שונים. מערכת EasyClick מעודדת את הקהל למעורבות ופעילות אקטיבית בכנס או בהרצאה. מערכת EasyClick כוללת מקלט בחיבור USB המתחבר למחשב נייח או נייד, שיכול לקלוט עד מאות שלטים לבחירתכם. תוכנת EasyClick כוללת ממשק ידידותי לפאורפוינט, המאפשר חיבור שאלונים, משובים ומבחנים באופן ידידותי וקל למשתמש. המערכת מאפשרת הצגת תוצאות בזמן אמת הן באמצעות גרפים והן כדוחות מספריים. ניתן להפיק דוחות סטטיסטיים בקלות וביעילות לצורך ניתוח התוצאות. כמובן שניתן לשמור את הדוחות ואף להפיק דוחות השוואתיים בין מבחנים, כיתות ואף סמסטרים. בין שאר סוגי השאלונים העומדים לרשותנו, ניתן להגדיר מבחן מהיר המקנה ניקוד למשתתף שבחר את התשובה הנכונה במהירות הגבוהה ביותר. אלימינציה משמשת בעיקר למשחקי חברה ושאלוני טריוויה, כך שרק המשתתפים שעונים נכונה יכולים להמשיך ולהשתתף בשאלון. אחת התכונות הייחודיות שקיימות ב-EasyClick הוא חיבור שאלון ספונטני בכתב יד ובזמן אמת. מיד בתום חיבור השאלה, המשתתפים יצביעו והתפלגות התוצאות תתקבל מיידית. מערכת ה-EasyClick מצטרפת לשורת המוצרים האינטראקטיביים של חברת רוגב מחשבים, הכוללת סדרת מקרני אולימפיה, הלוח החכם הנייד מימיו, הלוחות החכמים מסדרת Magic Board ועוד מוצרים רבים נוספים. לקבלת פרטים נוספים, בקרו באתר שלנו.